בסייעת הנשמע המשיכים מסימר רש תז, סעיף בייז, אמצע סעיף בייז במילים והנה מילה. למדנו בשיעור הקודם שאדם מריח פרי שיש לו ריח טוב, מברך עליו הנויסן ריח טוב בפיירוס. אבל כמו שנראה להלום לא בסימר רש יז, דבר שלא נעשה להריח, אין מברכים עליו אפילו שהוא נותן ריח והוא נהנה. ממילא, כשאדם לוקח פרי לאכול, הוא לא עומד להריח. ולכן אומר המחבר, והנה מילי שמברכים על פרי, ברכה הריח כשנות לוי הורי ארבוי, אוי לאוכלו לאורי ארבוי. אבו למנות לוי לאוכלוי בלבד, ולאי נסכם לאורי ארבוי. אף על פי שומע לריח טוב, אינוי מבורך. עכשיו כך, כשהוא רוצה גם לאכול וגם להריח, אז בשיעור הקודם למדנו שיש דין הקדימה, שברכה סננין על אכילה ושתייה, קודמת לברוכה על ריח. באופן שאותו פרי עצמו הוא גם מריח וגם אוכל. אז בלבי רב הוא כותב שאם זה באותו פרי מוטב לברך על הריח תחילה שהנאה יותר קרובה, שתקף שהוא חזור בידו מריח ואחר כך יברך על האכילה. בגודי נותן עצה אחרת, והוא שיטעום קצת מן הפרי ויברך עליה היד ברכת האכילה ולא יכוון אז ליהנות מהריח. ואחר כך יברך על ברכת השענוסן ויריח. ממשיך המחבר כמו שראינו לעניין ברכת סננין שברכס שהכוהל היא כוללת כל מיני אכילה ושתייה, קר גם בענייננו. ועל כולם, בין אם ירח עץ או עשב או פרי, אם אומר בירי מיני בסומים יוצו, כי זה לשון ברכה כוללת. מה קורה אם הוא בריח על ריח שהכוהל? שהכל נהיה בדבורי. הבזה נחלקו האחרונים. יש שאומרים שיצא בדיעבד, כי לא עדיף ריח שנה מועטת היא מאכילה ושתייה, שנה עתה מרובה. ובכל זאת יוצאים בשעה הכול על כל מיני אכילה ושתייה. אבל דעה סמוגגי גיבורים שאפילו בדאבוד לא יצא, כי זה אין זו מטבע שטוב וחכון בברוכס, ולא נתקם ברכה שההכל רק על אכילה ושתייה. ממשיך המחבר. כמו שראינו בלחס ברכה ספיירויס, אם אדם יש לו ספק, אחרי שהוא למד הוא נשאר בספק, אז על כל דבר יכול לברך שעה שההכל. כך גם בענייננו אי לקוח על כל דבר שהוא מסופק בוי, מבורר, בוירי, מיני בסומים. יש מנהג, מנהג מעניין. אצל בני אשכנז, כמו שהובא כאן בסימרי של זיין, שבעבדו למוצא שבז מברכים על הכל, בואי ראה מן הפסומים. כדי שלא יטעו המון העם שאינם בקיאים, איזה ברכה מיוחדת לברך על כל מין? אם היה אדם מברך אצי על עזבי, או להפך, הוא לא יצא אלי חובתו. בזה יוצאים אלי חובה כל המינים. כותב שם יש תבורות של לכן, כיוון שצריך לכתחיל לעשות הברכה הראויה, אז לא כדאי לקחת דבר שברכתו אצי או עזבי, ואז עושים מיניה, שזה לא בעבדו למי שבקטה ראויה, הבהירה מיני בסומים. למשל ציפורים בזמננו, כמו שכבר נראה. עכשיו עובר המחבר לרשימה של כאלה שהם מיני בסומים, אבל יקראיו להכיל הם עומדים, ולכן מברכים עליהם ברכה אנוי סיום ריחת בפיירויס. מה אלו? על אגויזמוס אם רוצה להריח בו, זה תבלין כזה. ועל קנילה, צימרין, גם תבלין. וקלוב, זה נגלר, זה ציפורן. וכל בסומם שהם להכילה, מבורך שנוסן ריחת בפיירויס. אבל האחרונים מפקפקים לעניין ציפורן, הרבה מהם מסכימים שטוב יותר לברך בוירים ריב נפסומים על ריחה, ובזמננו יש אומרים שהשוכנור גם יודע, כיוון שזה לא עשוי כל כך לתבלין. כותבים האחרונים שמי שמריח קוי, קפה, קטוש, וזה חם, שהריח נודף, האדם נהנה מאותו ריח, אז אם הוא מתכוון לריח, צריך לברר ברכה של נוסן. אמנם בסעיף י"ג נראה שלגבי לחם חם, יש אומרים שלא מברכים בורש נוסן ריח טועה בפס, כי אין זה ריח חשוב שיהיה ראוי ל� כנראה שקפה הריח שלו יותר חשוב. עד כאן הדף היומי.